גם ב-36 לספירת העומר. לפני הרבה שנים שלטו רומאים בארץ ואסרו על היהודים ללמד תורה ולקיים מצוות. המצב היה כל כך קשה עד שקם גיבור יהודי שמו שמעון בר כוכבא שהוביל מרד נגד הרומאים. אל בר כוכבא הצטרפו לוחמים יהודים רבים מכל רחבי הארץ וגם רבי עקיבא היה המנהיג של מרד בר כוכבא. הוא עודד את תלמידיו להצטרף למרד. הם לחמו בגבורה בעזרת מקלות, חצים וקסדות. הקשר בין הלוחמים היה בין מדורות על ההרים. המדורות סימנו את הניצחונות בקרבות. תלמידיו של רבי עקיבא היו חכמים גדולים. ולמרות זאת לא נהגו בכבוד כלפי זה. מספרים שכתוצאה מכך הם נענשו ומתו במגפה שהתחילה עם תחילת ספירת העומר. משום כך בימי ספירת העומר נוהגים מנהגי עוולות, לא מסתפרים, לא מתגרשים ולא מתחתנים ביום ל"ג בעומר. המגפה פסקה ואז חוגגים, שמחים ומתחתנים ביום זה. מספרים על רבי עקיבא שלמד לקרוא ולכתוב רק זה היה בן 4. על כך נספר בהצגה שתתחיל עכשיו בבקשה. רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרועים את עדרי כלבה צבוע עד שנתו 40. חזר הרב לביתו וכל נפשו געגוע. חזר הרב לאשתו ביתו של כלבה צבוע הגפוע משם במידה, אמרו לסור אישה, אמר הרב הניחוה, היא קורתי הקדושה. איש צנוע היה רואה בין הרועים את עדרי כלבה צבוע עד שנתו 40. לה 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 לה. צאן. הוא ראה את הדריו של איש ירושלמי עשיר ולא שם משונה, כלבה שבוע. לכלבה שבוע היה כסף רב ורכוש וגם בת מוצלחת, רחל. לרחל היו מחסדים רבים, אבל היא כלל לא התעניינה בהם. עקיבא יקירי, אתה איש צנוע ומעולה. אני רוצה להינשא לך. גם אני אותך אוהב, רחל.
אבל אני חושב שאביך לא הסכים לתת את ברכתו. הוא ודאי יותר שתנסי לאיש גדול בתורה. אין לי ספק, כאילו ניתנה לך הזדמנות ללמוד, היית מלומד גדול בתורה. חכם אתה וגם בעל דרך ארץ. אין הדבר תלוי ברצוננו בלבד. זקוקים אנו להסכמתו של אביך, והוא לא נתן את ברכתו. אם היה לך לאישה, תלך ללמוד. כן, ודאי. אבל האם תחכי לי? האם תרצי להמתין שיהיה ראוי לך? אוהבת אני אותך, עקיבא. אחכה לך כמה שצריך. נתחתן בסתר בלי שאבי ידע. נודיע לו לאחר מעשה. בואי נמהר לרב שיחתן אותנו. חתנו אותם בבקשה. יש בעיה, הוא לא מסכים. בסדר, נחתכם אתכם בסדר. צעד קדימה. תצא לי גם צעד קדימה. האם את מסכימה להינשאנו לבעל? כן. האם אתה מסכים לשאת אותה לאישה? כן. מזל טוב! סימן טוב! מזל טוב! סימן טוב! עקיבא רואה ורחל ביתו של כלבא שבוע התחתנו בסתר. עקיבא? בור בעל הארץ, לא יודע איך רוח טוב. האם כלבא שבוע נתן את ברכתו לזוג הצעיר? מה יעשו עקיבא ורחל? איך יחיו בלי בית ובלי רכוש? אוי לאותה צרה, בלי בית ובלי רכוש הם חיים, ומה יעשו בחורף עם בו הכפר והגשמים? ראיתי אותם ישנים במדבר, על רמת החציר. איך אפשר? מה היה עליהם כאשר ילדו ילדים? לא רעייתי, את כל כך נפלאה, ולי אין דבר לתת לך. אילו היה לי כסף, הייתי קונה לך תכשיט מיוחד. אנשים יקרים, תוכלו לעזור לי? אשתי ילדה במיטה, אין לנו תוכלו להביא לי קצת תבן? בחפץ לב. קח משלנו, אנחנו נסתדר. היי רחל, יש אנשים שיש להם פחות מאשר לנו. היית מאמינה? אנחנו ברי מזל שיש לנו תבן לישון עליו. נכון בעלי היקר, ועתה הגיע זמן המעשים. עשה את מה שהבטחת לי. לך לבית המדרש ולמד עד שתהיה גדול. אל תדאג לי, אני אסתדר. אחכה לך בנאמנות ובסבלנות. אם למד עקיבא בבית המדרש, למד ולמד, עד שהיה לרב מלומד וגדול, ולא 12,000 תלמידים. אז ורק אז ידע שהגיעה השעה לשוב ולרוב אל ביתו. ככה, לבושה סמרטוטים, את יודעת לפגוש את בעלך שלא ראה אותך שנים רבות כל כך? הוא לא יזהה אותך. אולי תראי שנשאיר לו בגדים נעים? לא תודה, אלו בגדיי היחידים, אבל אינני דואגת כלל. עקיבא בעלי יכיר אותי ויאהב אותי גם כך. מי כמוהו יודע כי הבגד אינו העיקר. האדם הוא החשוב, ההתנהגות שלו כלפי הזולת. זוכרת אני שעקיבא בעלי היה נוהג לומר, ואהבת לרעך כמוך.
צורי שם. אינך רואה את הרב המכובד והידוע? אל תתקרבי הנה. אישה, זוזי הצידה, את מפריעה לרב לעבור. הניחו לה מיד. שלי שלה, שלה שלי. כל התורה שלמדתי וגם כל התורה שלמדתי ממני, שלה היא. בזכותה למדתי והגעתי להיות רבכם. מכובדיי, שמעתי כי רב דגול הגיע לעיר. אני מבקש להתייעץ איתו. האם תוכלו, בבקשה, לומר לו שכלבא שבוע מבקש לקבל את עצתו? מי אתה? שמי הוא כלבא שבוע, כולם מכירים אותי. בוא אחרינו, יהודי יקר. אדוני הרב, שמי הוא כלבא שבוע, אני מעשירי העיר. ודאי שמעת עליי. שמעתי שאתה גדול בתורה, ובאתי לבקש את עזרתך. יש בי חרטה. לפני כ-12 שנה נולדתי נדר. פגעתי במשפחתי ובמיוחד גרמתי סבל רב לביתי. מבקש אני לבטל את הנדר. אילו ידעת, אז כי בעלה של בתך היה מלומד גדול, עדיין היית נותר אותו נדר? לא ולא. אפילו היה יודע פרק אחד של תורה, לא הייתי נודר אותו נדר. נתמזל מזלך. אני הוא האיש. אני עקיבא, בעלה של בתך, רחל. כפי שאתה רואה, בזכות בתך למדתי, והיום אני רב גדול בתורה. אתה הוא עקיבא? אני מתבייש ומבקש שתסלח לי. היום אני יודע שנהגתי כלפיך בדרך שלילית, שלא האמנתי בך. למדתי את הלקח שלי. סלח לי. אנא, עזור לי לתקן את מה שעשיתי בלי מחשבה. מעתה והלאה אכבד כל אדם באשר הוא. כדי להראות לך שכוונותיי טובות וראויות, אתן לך ולרחל מחצית מרכושי. בית וכסף, שדות ומטעים, וכמובן המון עזים. סלח לי. סלחתי לך. בוא לפגוש את המשפחה. אז מה למדנו מהסיפור? צריך לכבד ולא לזלזל. בעזרת אנשים שאוהבים אותנו אפשר להיות ממש גדולים. כשטועים מבקשים סליחה ויסלחו לך. לא שופטים בן אדם לפי המראה שלו. מכל גיל אפשר ללמוד.